בספרים הקדושים שואלים שאלה, למה הקדוש ברוך הוא ברא לעולם, לאדם, שתי עיניים, עין ימנית ועין שמאל? הוא מובא פירוש בספרי החסידות שלכל עין יש את התיקון שלה. קודם כל, באופן כללי, להפוך עין רעה לעין טובה. ויש תיקון בעין שמאלית ויש תיקון בעין מנית. בעין שמאלית, שמירת העיניים, ולהפוך את העין השמאלית לעין טובה זה להקפיד לא להסתכל בדברים אסורים. זה התיקון של עין טובה של העין השמאלית. ואילו העין הימנית זה לראות את הטוב בעם ישראל, לראות את הטוב בכל יהודי. דהיינו, לראות איך אנחנו הופכים את ההקפדה ואת ההסתכלות השלילית שאנחנו מסתכלים על בני אדם, להפוך את זה להסתכלות חיובית. ואומר רבנו שאחד מהתיקונים הגדולים שאדם זוכה להפוך עין רעה לעין טובה. ולכן יש בזה שתי בחינות. העין השמאלית זה לא להסתכל בדברים אסורים, בעין הימנית זה לראות את הטוב בעם ישראל. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.